ברוכים הבאים לפודקאסט סיפורים על חינוך. אני אפרת גולני, מנהלת גן ובעלת מועדון הגננות של שחק ולמד, ואני מאמינה שמאחורי כל מחנך יש סיפור מיוחד שכדאי לשמוע. בפודקאסט הזה אנחנו נכיר את האנשים שמאחורי המקצוע, נשמע על הסיפורים האישיים, הרגעים המעצבים והחוויות שהביאו אותנו לעולם החינוך. אז בואו להכיר את הסיפורים שמעצבים את החינוך שלנו. אז שלום להילה פרץ שנמצאת איתי היום, שתכף נכיר אותה לעומק, אבל לפני זה שלום, מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. איך את? ברוך השם, אחרי יום עבודה מלאה. בואי תציגי את עצמך, מי את, מה את עושה, מה הטייטל שלך? אוקיי, אז שמי הילה פרץ, אני מדריכת הורים למתבגרים ומאמנת ילדים ונוער, ואני בעצם רוצה לגרום להורים לראות את המתבגרים שלנו, לא לפספס אותם, במיוחד בגיל הזה. הרבה מאוד הורים חושבים שדווקא בגיל הזה הם כבר גדולים והם יכולים להסתדר לבד והם לא צריכים אותנו, ואני רוצה רגע לעצור אותם ולהגיד, דווקא פה הם צריכים אותנו הרבה יותר. בתור אימא ל4 ילדים, 4 מתבגרים, וואו. שבעצם עברנו כולם את התהליך הזה, תוך כדי למידה. אני כל פעם אומרת שהם עכברי המעבדה שלי, כל דבר שלמדתי ניסיתי והתנסיתי עליהם בבית, ואני יכולה להגיד שאם תשאלי איפה הילה הייתה לפני שהיא למדה הדרכת הורים ואיפה הילה היום, וואו, במקום אחר, הילדים שלי במקום אחר, והבנתי שאפשר לעשות את זה אחרת. אנחנו דור אחר, אנחנו צריכים להיות הורים אחרים. ההורות במהלך השנים האחרונות השתנתה, ההורות שאני גדלתי בה, זה לא ההורות של היום, ממש לא. ולא הרבה הורים מבינים וקולטים שזה השתנה, ואני רוצה במיוחד לאור השנתיים הקשות האחרונות האלה רגע לעצור ולתת להם להבין כמה זה חשוב הנוכחות שלהם דווקא בשלב הזה של החיים של הילדים, של המתבגרים בעצם. כן, האמת נושא חשוב, אני אימא למתבגר, ובאמת ההורות עברה, זה לא ההורים שאנחנו חווינו, זה לא ההורות שאנחנו חווינו, ואנחנו כל הזמן, אני חושבת שהרבה הורים נמצאים על התפר בין להיות חברים לבין להיות הורים, ופה לגמרי, הרבה מאבדים את זה. מאוד. את עוסקת בחינוך חוץ מאשר להיות מדריכת הורים? כאילו, איך הגעת לתחום? אז זה מצחיק, כי אני בכלל לא באה מהתחום, שזה אוקיי, הקטע הכי מצחיק. אני במקצועי בכלל מנהלת חשבונות וחשבת שכר. וואו. כן, התחום המאוד מרובע זה המקובע והקבוע, והאמת היא שבאמת הרגשתי שכשהבנות שלי גדלו, הרגשתי שמשהו שם לא יושב טוב. ואני הבטחתי לעצמי שאני הולכת להיות אימא, באמת אימא אחרת, לעשות את המקסימום, כל הדברים שאני באמת התפספסו אצלי בילדות, לא לפספס את זה איתם. זאת אומרת, אני גדלתי באמת בתקופה שהיו מטאטאים הכל, לא מדברים על דברים, מעלימים פחות לדבר. ואמרתי, אני רוצה להיות אימא אחרת. וכשהרגשתי שיש לי איזשהו קושי עם הבנות, הגדולה שלי כרגע בת 22 כבר, וואו. אמרתי, אני הולכת ללמוד הדרכת הורים. אני רוצה להבין מה קורה בגיל הזה. בינינו, אפרת, את יודעת, אף אחד לא בא אלייך ואומר, קחי, חוברת איך להתנהג בגיל ההתבגרות. להפך, הלוואי שהיו נותנים לי חוברת כזאת ואומרים לי, קחי, הוראות הפעלה. בדיוק, את יודעת, הילד החמוד שלנו, החייכן, הולך לישון בבוקר, מחוייך בלילה, וקם בתור מפלצת, סליחה. בא לבקש ממנו משהו, והוא מסתכל עליך כאילו, מה את רוצה? וגם נכון. חצאי מילים כאלה. אני אומרת, אין איזה תרגומון שאני אוכל להבין מה הוא רוצה, ואני אומרת לעצמי, לא עשיתי כלום. בסך הכל שאלתי אותו מה שלמה. אמרתי, אני רוצה לעשות אחרת. אני רוצה לגרום להורים להבין שיש, והלכתי ללמוד כדי להבין מה קורה שם, מה עובר להם בראש, מה עובר בתהליך הזה, איך אני יכולה להגיע אליהם, איך אני יכולה לבוא ולדבר איתם, ולגרום להם לשתף אותי במה שעובר. באמת למדתי את זה, ואמרתי לעצמי, וואי, איזה יופי, פתאום נפתחו לי עולמות שלא חשבתי עליהם, ופתאום אני אומרת לעצמי, וואי, אפשר אחרת. אני רוצה להגיד לך שבאמת השינוי, אחד השינויים שאני הרגשתי, זה כשלפני שנתיים, כשהתחילה באמת המלחמה, הבת הגדולה שלי איבדה חברה, תצפיתנית וואו. שנרצחה.
וישבנו כולם עמומים בסלון, מנסים להבין מה קורה, ואז היא באה והניחה לי את היד על הכתף, ואמרה לי, אמא, תקשיבי, זה לא קל לאף אחד, זה קשה וואו, לכולם, אבל אנחנו נעבור את זה ביחד, אני יואו. ואת וכל המשפחה, אנחנו פה אחד בשביל השני. ובאותו רגע ירדו לי דמעות, אפרת, ואני אומרת, לא יודעת וואו, אם אני בוכה בטח. בגלל מה שהיא אמרה, או בכלל בוכה בגלל הסיטואציה. והבנתי שאני עושה משהו טוב, באמת הרגשתי שזה המקום שאני עושה משהו טוב, ואת זה אני רוצה להביא להורים, להנגיש להם, ללמוד לתקשר טוב יותר, ללמוד להם להגיד לילדים מה אנחנו חושבים, לתת לילדים, למתבגרים שלנו, להרגיש שאנחנו לא האלוהים האלה שיושב על ההר הזה, ואנחנו יודעים הכל, ויש לנו תשובה לכל דבר, שגם אנחנו אנושיים, גם לנו יש פחדים וחששות וחרדות, אנחנו בדיוק כמוהם. כן, יש לנו אולי טיפה יותר ניסיון, אבל אנחנו ממש בדיוק כמו המתבגרים שלנו, בשלב מסוים אחר של החיים. יש לנו ניסיון ול- בחיים, לא ניסיון בהורות, כן, כן, נכון, אבל שזה כן, משמעותי ביותר. אני מבינה מזה שאת כבר המון שנים עוסקת בתחום של הדרכת הורים. את זוכרת ככה איזשהו מקרה, איזושהי סיטואציה שממש הרגשת שאת משפיעה על משפחה מסוימת, על ילד מסוים, על איזשהו סיפור ככה האמת שאת... שיש לי סיפור שעד היום הוא יושב לי בראש. אוקיי. עשיתי איזה תהליך עם משפחה, ויום אחד היא מתקשרת אליי והיא אומרת לי, תודה. ואני אומרת לה, בכיף, על מה? זכיתי בילד שלי מחדש. והנה, אני אפילו מדברת ועוד, יש לי עכשיו צמרמורת, ואני אומרת לה, וואי, אני מה זה שמחה לשמוע, את רוצה קצת לשתף אותי? היא אומרת לי, כן. הוא היה מגיע הביתה, זורק את התיק בסלון, נסגר בחדר, לא כלום, לא שיח, הרגשתי שאנחנו חיים באותו בית, אבל לא חיים באותו בית. שכל אחד יש את הפינה שלו, והרגשתי אני מאבדת אותו, איפה שהוא מפספס לי, ולא ידעתי מה לעשות. כל דבר שניסיתי להתקרב אליו, הוא סגר את עצמו עוד יותר והתרחק, ולא ידעתי, היא אומרת לי, ואז באת, ונתת לי כמה דברים, ודיברנו קצת, ובאמת, היא אומרת לי, הכלים שנתת לי הם כאלה קטנים ולא משמעותיים, לא משהו שעכשיו, וואו, הפכנו עולמות, אלא דברים ממש קטנטנים, ופתאום השיח בבית השתנה, ופתאום כיף לי לחזור הביתה, ופתאום הדלת שלו בכלל לא סגורה, והיא אומרת, אני פתאום זכיתי בו בחזרה, והיא אומרת לי, אני לא יכולה להסביר במילים וואו. איזה הרגשה עצומה זאת, היא אומרת לי, הלב שלי פתאום נפתח, כאילו הוא נולד לי מחדש. ואמרתי לה, וואו, תקשיבי, את לא מבינה כמה זה ממלא אותי לשמוע את הסיפור הזה. בטח, וזה פשוט, זו תחושת השליחות, שכמו שסיפרת, שממנה הגעת בכלל למקצוע הזה, כי הגעת ממקצוע שהוא נורא כן, מספרי. בדיוק, קובייה כזו שכאילו באמת, ופתאום נפתח לך משהו בלב שאת אומרת, וואו, איזה כיף שהיא אומרת את זה, איזה כיף שזה אפשרי, איזה כיף שאנשים חווים את השינוי הזה, ולא מוותרים על המתבגרים האלה. איזה כיף שיש איזשהו שיח, להקשיב רגע, פתאום יש להם תובנות, פתאום הם מבינים דברים, לתת להם רגע להביע את מה שהם חושבים, להקשיב להם שנייה, לשמוע אותם. היה לי מקרה שילד אומר לי, וואי, איזה יופי, אני כבר לא שקוף, ההורים רואים אותי. וואו. ואני, וואו, אני אומרת לו, איזה כיף שיכלתי לתת לך את ההרגשה הזאת. עכשיו, אחד הדברים שאני עושה, שאני חושבת שזה מאוד מבדיל אותי ממדריכות הורים אחרות, זה, אני גם עובדת עם המתבגר, כי מבחינתי, זהו, זה כן, בדיוק מה שרציתי לשאול, כי הדרכת הורים, אני יודעת בתור מישהי שגם שולחת הורים, גם הייתי בעצמי לא אחת בתהליכים, הילד לא רלוונטי. יפה מאוד. וזה מה שהציק לי לאורך כל השנים בהדרכות הורים האלה. שכביכול, את מדברת עם ההורים מעל הילד. הילד לא חלק מתוך מה שקורה. וכשהתחלתי בשנים הראשונות, היו אומרים לי, מה, באת לתקן אותי? באת להגיד לי עד כמה אני לא בסדר? לא, לא צריך, ההורים שלי עושים את זה מעולה, אני לא צריך גם אותך. יש לי מספיק בבית. וכשאני אומרת לו, תקשיב, באתי רגע לשמוע מה אתה חושב, איך אתה חווה סיטואציה, מה אתה רוצה לעשות אחרת בבית? הוא אומר לי, מה באמת? הוא אומר לי, מה, זה אני ואת נגד ההורים שלי עכשיו? אנחנו נלך יד ביד נגדם, אנחנו שניים נגד שניים? זה לא אני? את לא מתקנת אותי עכשיו? אמרתי לו, למה שאני אתקן אותך? אתה נראה לי מושלם כמו שאתה, אני לא רוצה לתקן אותך. אני רוצה לשמוע מה עובר לך בראש. הוא אומר לי, וואי, איזה כיף, תודה. תודה שיש מישהו שבא להקשיב לי. ואז הבנתי שפה אני עושה משהו טוב. אני גם מגיעה הביתה, כי זה מאוד קשה להוציא מתבגר מהחדר, מהמקום הנוח נכון. שלו, אליי.
למה שאני אבוא אליה לקליניקה? מה היא כבר תעזור לי? לא צריך. וכשאני באה אליו, פתאום למרחב שלו הפרטי, הוא אומר לי, וואי, איזה יופי, כאילו, באת עד אליי, סימן השקעת שזה בו, חשוב. נכון. נתת לי מקום, אני באמת רואים אותי פתאום. ואז אני מקשיבה לו, ואני מקשיבה להורים שלו, ואני פשוט מתווכת ביניהם. אנחנו מנסים למצוא את האמצע בשביל להבין. עכשיו, וזה כיף, זה יכול כמו להיות טיפול במפגש לשניים. זוגי, רק בין הורים לילדים. ממש ככה. וזה כל כך כיף לראות את ההתקדמות כל פעם מחדש, כי, כי יכול להיות מפגש אחד, ואז פתאום האמא אומרת, תקשיבי, זהו, אני לא צריכה אותך, סליחה, נפלו לי כל האסימונים, אני מבינה בדיוק מה הבעיה בבית. אנחנו מסתדרים פה, אני אעדכן אותך, וזה נהדר. ויש כאלה שאומרים, תקשיבי, אנחנו צריכים כמה מפגשים בשביל קצת לעבוד יותר, וזה גם בסדר גמור. אני אבל חושבת זה, אני מסתכלת על הקונספט שלך, על מה שאת מציגה, ו... ואני פתאום אומרת, איך לא חשבו על זה עד היום? איך כאילו אנשים באמת לוקחים את ההורים לטיפול, לתיקון, והילד בכלל לא פונקציה בהדרכת הורים, לא פונקציה אני לא מדברת על ילדים בני 3 שבאמת הם לא פונקציה בטיפול, את צריכה לדעת להתמודד איתם, אבל ילד מתבגר, זה ילד שכבר יש לו את האני מאמין שלו, את ה-say שלו, את הדרך שהוא רוצה לפעול בה, ויש חשיבות מאוד גדולה למה שהוא רוצה. מאוד אהבתי. כן, אנחנו המון פעמים פוסלים גם, אנחנו מאוד פחות פתוחים לשמוע, לא, לא, אני יודע יותר טוב, לא, לא, תן לי, תן לי. ולפעמים אומרת להם, רגע, בואו נקשיב לו. אתם לא חייבים לקבל, אבל בואו נראה מה יש לו להגיד. יכול להיות שלא חשבתם בכלל על מה שהוא רוצה להגיד. יכול להיות שהוא יגיד משהו שתגידו, וואלה, איזה רעיון יפה. אני אומרת להם, וגם תוך כדי אתם תקבלו איזה משהו אחר. פתאום אתם משתפים אותו, יש איזשהו שיתוף. רק מהמקום הזה הוא כבר ירגיש, וואי, שיתפו אותי, וואי, שאלו אותי, איזה כיף. למה נכון. לא לשאול מה זה הוא פותח חושב? אותו לשיתוף פעולה הזה, אם הוא רוצה ואם הוא לא רוצה. נכון, נכון, ואז הוא פתאום גם מרגיש עוד יותר טוב, שגם הוא יכול להביע את דעתו, ואף אחד לא אומר לו כלום. וואו, איזה כיף לי. מקבלים אפילו, מקשיבים לי, סוף סוף שומעים את הדעה וכן, שלי. ואני אגיד לך עוד יותר משהו מצחיק, אפרת. פתאום האמא אומרת לי, את יודעת, לא חשבתי על זה בכלל. איזה חשיבה מצוינת. וואו. ואז היא אומרת לי, וואי, אתה חשבת על זה לבד? לא ידעתי שאתה יכול לחשוב ככה. ואני אומרת לה, נהדר, אז קיבלתי עוד משהו על הדרך. גם נכון. פתאום את מבינה שיש לך שיח עם מישהו. ואותה אימא, אגב, גם סיפרה לי אחר כך שהיא גם מתייעצת איתו בכל מיני דברים, כי היא הבינה כמה הוא חושב יפה ואחרת ממנה, והיא רוצה לשמוע את דעתו. הדור הזה, התחלת שיחה ואמרת, זה דור שהוא שונה לחלוטין, אנחנו אפילו לא ברבע של הכיוון של להבין את איך שהמוח שלהם עובד ואיך שהם חושבים ומה הם עושים. ובאמת, הרבה פעמים, אני אומרת לך, אני כבעלת עסק, אני מדברת פה בבית, והבן שלי, שהוא בן 15, אומר לי, אמא, אבל חשבת ככה, אבל חשבתי ככה, ואני אומרת לו, בוא'נה, לא חשבתי ככה, אנחנו נורא הולכים ככה כל הזמן, וכאילו, בדיוק. הם פתאום מכניסים אותך לפרופורציות אחרות, ואני רוצה לשאול אותך, אפרופו זה שאמרת שהלכת ללמוד הדרכת הורים כי רצית לדעת על הילדים שלך, ומאז אני מניחה שפגשת המון המון ילדים, יש משהו שילדים לימדו אותך על עצמך? משהו שלא ידעת לפני זה? יש משהו שלימדו אותי על עצמי. א', הם לימדו שאני כנראה בנישה הנכונה. אוקיי. אני... אתה יודע, תמיד יש לך את החששות האלה, אם את במקום הנכון, אם את עושה משהו נכון, ואת יודעת, דווקא מכיוון המתבגרים, הרגיש לי שכן, כי פתאום השיח איתם הרבה יותר נעים, יותר זורם, אני מצליחה להגיע אליהם למקומות שהרבה פעמים לא חשבתי שאני עמוקים, אצליח להגיע, וזה עמוקים. בכלל תענוג מבחינתי, לדעת שאני כן יכולה לתקשר איתם טוב יותר. מה למדתי על עצמי? שכן, צריך להקשיב יותר, וכן, ושום דבר לא מובן מאליו, באמת, גם עם כל הידע שיש לי וגם עם כל הניסיון, שום דבר לא מובן מאליו. את שומעת באמת סיפורים ומקרים ודברים שילדים מספרים, ואת אומרת, וואו, כמה דברים הם מכילים, הם באמת מכילים כל כך הרבה בתקופה הזאת, ואת לא תמיד מבינה את זה. גם אני, שנתקלתי באמת בהמון מתבגרים והמון מתבגרות וכל מיני סיפורים, את כל פעם לומדת עליהם עוד דברים ועוד דברים. איך הם קולטים המון סיטואציות, איך הם קולטים כל מיני דברים. ובאמת למדתי לעצמי, כן, עם כל הכלים שלי, עדיין לתת להם את המקום
להקשיב, לא לבוא מהמקום של מדריכת הורים, אלא כן לתת להם עוד יותר מקום, עוד יותר מרחב דיבור ופעולה, כדי שהם באמת ייפתחו יותר. תגידי, אני רואה שאת מאוד משפיעה ככה ומאוד מעוררת השראה אצל הילדים שאת מטפלת בהם ואצל משפחות, זה בעצם די טיפול משפחתי כזה, זה פחות הדרכת הורים. את זוכרת מישהו, מורה, איש מקצוע, משהו שככה, כמו שזוכרים אותך לטוב, את זוכרת אותו מהילדות שלך? וואו, מהילדות שלי? וואו. או שאלה. מהלימודים, או מאיזושהי עבודה, ככה מישהו שבאמת, את אמרת, נתן לי את המקום, נותן לי את ההקשבה, נותן לי את זה מיומנויות הרי שיש אותם לחלק מהאנשים. אז אני שואלת את עצמי אם פגשת במהלך הדרך שלך איזה שהם אנשים כאלה. האמת שאני חייבת להגיד שאיפה שלמדתי אצל ליאת רוקח זמרוני, אני עכשיו היא, לומדת שם, באמת? הדרכת הורים. אז אני למדתי גם את הדרכת הורים אצלה וגם את האימון. מהמם. וכשאני פגשתי את ליאת בפעם הראשונה, כשבכלל חשבתי על ללמוד שם, היה לה איזה משהו, את בטח אולי, אני לא יודעת אם את יודעת, יש לה איזה משהו בפנים של כאילו מכיל כזה, ומעין עוטף כזה, שהוא נותן לך הרגשה של את הכי הגעת טובה הביתה, בעולם. נכון. כן, אני איך שראיתי אותה, אמרתי, אני הולכת ללמוד איתך. עם כל המקומות שביררתי, היה לי ברור שהיא הולכת איתה, כי משהו בתוכה הכיל, וכל המפגשים, כשעשיתי את ההדרכה אצלה, זה היה פרונטלי עוד, לפני שהתחילו כל הזומים, ואנחנו ממש נפגשנו פרונטלי, והיא באה עם כאלה אנרגיות, ועם כאלה פיזרה, והביאה כל כך הרבה כלים, שעד היום זה מחזיר אותי ללימוד אצלה, וזה משהו באמת, כל כך הרבה דברים שהיא זרקה תוך כדי השיעורים, שלא היה תמיד קשורים להדרכה, אבל היא זרקה כל כך הרבה דברים למחשבה, שעד היום זה ממשיך איתי, ויושב לי בראש כל הדברים האלה שהיא העבירה. משהו שממש סחף אותי. מדהים. אני חושבת שבאמת, דיברת על ליאת, ובאמת ההתייחסות שלה לפסיכולוגיה החיובית ולהסתכל ולראות כל בן אדם כשווה, אה, אני גם ברמה האישית, גם כגננת, גם כמחנכת לגיל הרך, אני מרגישה שאני לוקחת הרבה כלים שעזבי רגע הדרכת הורים לחיים, לחיים לבן אדם שאני, וזה באמת ממש, ממש. כלים שצריכים לעבור בכלל לבני אדם, לאו דווקא להורים, בכלל לבני אדם, כל הדברים האלה מסביב שהם, במיוחד בעולם עמוס כמו שאנחנו חיים, גם. שכל אחד לא מרים את הראש מהחיים שלו, רגע להסתכל ולראות ולהרגיש. אני לגמרי מסכימה איתך, אני באמת, המון כלים שקיבלתי באמת אצל ליאת, זה כלים לחיים עצמם, זה אפילו לא בהדרכת הורים. זה פתאום להבין למה אנשים מתנהגים ככה, מה הסיבה שהם עושים את זה, להבין שיש המון דברים מאחורה, להבין שלא כל דבר מה שאני רואה מול העיניים זה באמת משהו קורה לבן אדם, ולנסות להבין מה עובר לו בראש. אני תמיד זוכרת את המשפט שהייתה אומרת, מה שם לא. תמיד לזכור מה שם לא. מה לא קורה במצב הזה. רגע לנסות להבין, לא תמיד להיות אנחנו רק בסיטואציה, לנסות לחוות מה הוא חווה. וזה משפט שהולך איתי באמת עד היום, לנסות להבין, ודברים, באמת, המון דברים אצלי השתנו מול אנשים, מול קולגות, מול הילדים כמובן, מול משפחה, מול חברים, המון כלים שהיא נתנה לי בהדרכת הורים משמשים אותי גם היום באמת, בכלל בלי קשר לעבודה. ביום יום שלי, בהתנהלות היומיומית שלי, ואני גם המון פעמים אומרת להורים שאני יושבת איתם, אלה כלים שאתם יכולים לקחת אותם לכל מקום. הצורת התייחסות, הצורת הקשבה, המון דברים שאתם יכולים לקחת לאו דווקא מול הילדים או המתבגרים שלכם בכלל, בבית. בכל מערכת לכל יחסים. מקום, בדיוק, בדיוק. זה כל פעם מדהים מחדש כמה באמת כלים אפשר לקחת לשארית החיים, באמת. אני מסכימה איתך. תגידי, איך המשפחה שלך, החברים, הילדים, הילדות שלך, היו מתארים אותך כשאת לא נמצאת? או, וואו, איך הם מתארים. א', כל מה ש... האנשים אומרים שאני מביאה איזה אנרגיה כזאת, כנראה לא סתם קוראים לי הילה, באמת. כנראה. אני נכנסת, אני מביאה איזה משב רוח כזה חיובי. אני בן אדם שמאוד אוהב כנות, אני מאוד אוהבת לעזור כמה שאני יכולה. לפעמים באים אליי מקרים ואני באמת חורקת שיניים ואני אומרת לעצמי, אוקיי, עד שאני לא מוצאת את הפתרון, אני לא מפסיקה. אני לא מספיקה. מהמם. אני עקשנית ואני באמת לא מוותרת על דברים, אני מחפשת את כל הפתרונות בשביל
למצוא את הפתרונות. מה הם אומרים עליי? שאני מתמידה, שאני לא מוותרת על דברים. חשוב עקשנית קצת, ביותר. זה חלק אבל מהמתמידה ולא חייבים, מוותרת על חייבים. דברים. עקשנית קצת, אבל כן, באמת רוצה את הטוב בשביל כל אחד. אז עשית כבר שינוי כזה, תגידי לי, יש עוד חלומות שאת רוצה להגשים? האמת שאני מרגישה שאני בנישה שהיא טובה לי, באמת, אני אוהבת את המקום הזה. אני כן רוצה להגיע לבתי ספר, לעשות הרצאות, זה נראה לי משהו ממש וואו, אני באמת עובדת על זה עכשיו. קצת הרצאות, אני רוצה לעשות מעגלי שיח למתבגרים. פשוט לשבת עם מתבגרים, לדבר קצת על כל מיני דברים. תמיד כשיש צד שלישי זה יותר קל לדבר. אז אני מנסה לעשות עוד כל מיני דברים מעניינים מהתחום הזה. נראה, זה הכל בתהליכי תכנון כרגע. תהליכי תכנון. תגידי, ככה, אם את רוצה, קודם כל, אם את רוצה לשתף משהו לפני שאנחנו מסיימות, וכשאנחנו נסיים, תגידי לי איפה אפשר למצוא אותך, ומה את מציעה, וכל מה שתרצי לספר. אוקיי, אז אני כמובן גרה ברחובות, יש לי פייסבוק שאני מעלה בו המון תכנים. אנחנו נוסיף מתחת לפודקאסט שלנו, כמובן, קישור לכל הדברים שצריך. נהדר. אז אני בעיקר ברשתות החברתיות, אני בעיקר מדברת על כל מיני דברים שכואב לנו, ההורים, אני תמיד מדברת מהצד ההורי שלי, על המון מקרים, אני מביאה המון סיטואציות באמת גם מהקליניקה וגם מהבית, והאמת שמה שחשוב לי להגיד להורים ששומעים ומקשיבים, זה שהוא יכול להיות עצמאי, הוא עדיין צריך אותנו, אל תוותרו על זה. זה צעדים קטנים להגיע אליו וצעדים קטנים לעשות בשביל לשמור על הקשר הזה, אבל אל תוותרו, זה שווה, כי איך שנגדל אותם והכלים שאנחנו ניתן להם היום, אלה הכלים שהם ישתמשו מול הילדים שלהם ומולנו, כשאנחנו נצטרך אותנו ונהיה מבוגרים, אלה הכלים שהם ישתמשו. תמיד תזכרו ותחשבו איזה מבוגר אתם רוצים שהילד שלכם יהיה. וזה מה שצריך ללוות אתכם לאורך כל הדרך. אני בדיוק חושבת על זה, על הדברים שאת אומרת, ואני אומרת, כשהילדים הם קטנים, הם נורא זקוקים לך והם נורא צריכים אותך, ואז הם פתאום מתרחקים, ויש איזה שלב שזה מתהפך, שבסוף את צריכה אותם, לגמרי, לגמרי. כשאת מבוגרת יותר ואת צריכה אותם, ובאמת הערכים שתשתלי בהם, והדברים שאת תעבירי להם, זה מה שיהפוך אותם למבוגר שהם. בדיוק. ולכן לנו כהורים יש תפקיד מאוד מאוד חשוב בעיצוב שלהם. נכון, נכון. אני חושבת, אפרת, שזה גם לאורך כל הדרך, זה לא, באמת, כמו שאת אומרת, כשהם קטנים, באמת לכל שלב, הם צריכים אותנו בכל שלב, וזה גם ממשיך הלאה. הם תמיד יהיו הילדים שלנו, לא משנה מה, אם זה בתיכון, ואם זה בצבא, ואם אחרי הצבא, זה תמיד הם יהיו הילדים שלנו, ואם אנחנו באמת נבנה את הקרקע נכונה, ונדע לתת להם את הכלים הנכונים, הם תמיד יהיו שם בשבילנו גם כשנצטרך. אני פוגשת המון הורים שאיפה הילד נעלם, אם לא בנינו איזו תשתית נכונה ומשהו יציב למשך כל השנים, לאורך כל השנים מהרגע שהם נולדו, כן, קשה יהיה להשיג את זה בשלב יותר מאוחר, זה לא אומר שזה לא מה אפשרי. נזכרתם עכשיו? מה נזכרתם עכשיו שאתם נכון, צריכים אותי? אתם... בדיוק, אבל זה בעצם מה שיגלגל אותם הלאה, לשלב המבוגר יותר, וכשאנחנו נצטרך אותם, זה מה שבאמת יוביל אותם, גם בעזרה לנו, כשנהיה אנחנו מבוגרים. לכן חשוב להשקיע ולא לוותר, גם אם זה קשה, וגם אם לפעמים אנחנו מרגישים סוג של כישלון, כי אנחנו לא מצליחים להגיע, תאספו את עצמכם, תיקחו את האנשים הנכונים שיעזרו לכם לתת את הכלים המתאימים, ותמשיכו לא לוותר, תמשיכו להתעקש על הקשר הזה, כי זה קשר עד הסוף, באמת, לטוב ולרע הוא קשר שיחזיק לעוד הרבה זמן, כל עוד שאנחנו נטפח ונעבוד עליו כמו שצריך. מהמם, אני רוצה להגיד לך קודם כל תודה על ההערה הזאת, על העילה שאת מביאה לנו בכיף. למחשבות, כי באמת, את יודעת, זה משהו שנורא נורא קל לפספס את המתבגרים. עזבי אותי, הוא עצמאי, יש לו את החדר שלו, הוא מכין לעצמו את בדיוק. האוכל שלו, הוא הולך לבית ספר, חוזר מהבית ספר, או לא הולך לבית ספר, לא חוזר לא מהבית משנה. ספר, עזבי אותי, הוא זה. וכמה משמעות יש לקשר בדיוק בשלב הזה, זה מה שיבנה את הקשר שלנו לכל החיים, אז ממש לגמרי. תודה על ההערה הזאת, לוקחת אותה גם כאימא. אני שמחה.
ותודה רבה. תודה לך שהזמנת אותי לבוא ולספר קצת. ובאמת אני מקווה שאנשים ייקחו ולו משהו קטן מהשיחה הזו בשבילם הביתה. זה מבחינתי משהו להרגיש שעשיתי את העבודה שלי. אם מישהו באמת ידע לקחת את הדברים הקטנים האלה ולהשתמש בזה, איזה כיף. זו השליחות. לגמרי, זו השליחות. לגמרי. תודה רבה. תודה רבה לך. עד כאן הפרק של היום. מקווה שנהניתם והסיפור נגע ללבכם. אם אהבתם, אשמח שתעקבו אחרי הפודקאסט ותשתפו עם חברים שיכולים להתחבר. ואם יש לכם סיפור טוב, או מישהו שאתם חושבים שאני צריכה לשמוע, כתבו לי וניפגש. אז נתראה בפרק הבא.